Hey, baby. Mom, מה אתה עושה? פתחת לי, אה? מה פתחת לך? פתחת לך, אה? איזה הופעה? הנה, זה אומחי. מה שלי? מחריק. מה עשרי? די. טובי. וואי, מה זה הקלטור הזה? די, חם לי. לא, עוד קצת, נו, די. אני לא רוצה. יש לי רעד, שכבי לי. שווה לך נעים. אי, שח. לא.